טוב, שלום לכולם, תודה שבאתם, תודה רבה לזיו. אז אנחנו נדבר היום קצת על פינוי-בינוי, ולא סתם קוראים למצגת אנשים ולא נדלן, כי לפי דעתנו פינוי-בינוי זה קודם כל אנשים, זה קודם כל אתם, קודם כל בעלי הדירות, ואחר כך אנשי המקצוע, עורכי הדין, האדריכלים, השמאים וכו'. בסופו של דבר אתם בעלי הדירות, אתם בעלי הקרקע, ובלעדיכם לא תתקדם עסקה. חברות שהבינו את הנושא הזה ב-15 שנים האחרונות, אלו החברות שהיום מבצעות פרויקטים, אלו החברות שמאכלסות פרויקטים, שלב התהליך זה למעשה אתם ולא הבניין בסוף. אנחנו, החברה קיימת כבר 13 שנים, ב-2016 זכינו ב... החברה נבחרה להיות החברה מספר אחת בייצוג בעלי דירות על ידי מדד גלובס ומדלן, זה מדד אובייקטיבי. אנחנו היום מטפלים בכ-30 פרויקטים, מייצגים בסביבות 2,000 משפחות בכל רחבי הארץ. מרכז הפעילות היא תל אביב וגוש דן והסביבה, אבל עובדים בכל הארץ. קצת על המודל החברתי, זיו הזכיר אותו במילה, אני ארחיב טיפה. המודל החברתי זה מודל שלמעשה גובש לפני כעשור, זה מודל שבו גיבשנו קשת רחבה מאוד של אנשי מקצוע, שלמעשה נותנים את המענה המקצועי לכם. אנחנו מייצגים של בעלי דירות, אנחנו לא יזם, יש פה בחוץ הרבה מאוד יזמים טובים ואיכותיים מאוד, אנחנו לא יזם, אנחנו לא קבלן. אנחנו כל המטרה וכל המהות של החברה, מהרגע שהיא קמה עד היום וזה לא הולך להשתנות, אנחנו מייצגים אתכם. אנחנו מייצגים בעלי דירות. איך עושים את זה? אז כמו שאמרתי, גיבשנו קשת רחבה מאוד של אנשי מקצוע, אם זה אדריכלים, שמאים, עורכי דין, חברות ניהול פיקוח הנדסיות, מנהלי טאבות, ועוד הרבה מאוד יועצים שצריך על מנת לקדם ולממש את הפרויקט שלכם. ולמעשה אנחנו נותנים את המענה המקצועי עבורכם. אני תכף אציג בדיוק איך זה עובד. אז ככה, קודם כל מתבצעת פנייה. אם אתם רוצים, יש לנו פה גם דוכן בחוץ, אפשר להשאיר את השם ואת הכתובת, ואנחנו נבדוק עבורכם את העסקה. לאחר מכן אנחנו מבצעים בדיקות. הבדיקות הן בדיקות התכנות אדריכליות, כלכליות, ולמעשה בתום הבדיקות האלה אנחנו נגיע למסקנה אם אפשר לקדם פרויקט או אי אפשר לקדם פרויקט, אנחנו חוזרים עם תשובה בכל מקרה. ברגע שהגענו למסקנה שאפשר לקדם פרויקט, אנחנו מגיעים לשלב שלפי דעתי הוא השלב הקריטי ביותר בתהליך הזה, וזה למעשה השלב של גיבוש כלל בעלי הדירות, כלל המשפחות בפרויקט. אדריכלים יש מצוינים ועורכי דין יש פנטסטיים, אבל לגבש 100 משפחות תחת הסכם אחד, אני לא צריך לספר לכם, זה עבודה קשה. ברגע שגיבשנו את כל אנשי, את כל בעלי הדירות תחת הסכם אחד, אנחנו מתקדמים לשלב הטאבה. טאבה, בניגוד לתמ"א 38, האחות החורגת, האחות הצעירה, האחות הקטנה, בניגוד לאחות הקטנה באולם השני, כדי לקדם פרויקט של פינוי-בינוי צריך להכין טאבה, תוכנית בניין עיר. היום בתל אביב מאשרים אותה בסמכות ועדה מקומית. יש עיריות אחרות שצריך להגיע גם לוועדה המחוזית. ואנחנו מקדמים את הטאבה בשם בעלי הדירות, בשמכם למעשה. אתם מגישי התוכנית. ברגע שאישרנו את הטאבה, הכרזנו על המתחם כמתחם התחדשות עירונית, זה מה שנותן לכם למעשה את כל הפטורים ממס, פטור ממס שבח על העסקה, פטור ממס רכישה, מע"מ, שירותי בנייה לעסקה וכו'. אנחנו מוציאים מכרז. המכרז הוא מכרז ליזמים. בסופו של דבר, העסקה שאתם תעשו היא עסקה מול יזם. יזם טוב, יזם איכותי, שאנחנו נוכל לבדוק אותו ולבחון אותו באותו רגע שנוציא את המכרז. כי העסקה, כמו שאתם מבינים, היום אפשר לחתום על עסקה מול יזם, אבל עד שהפרויקט יצא לפועל יכול לקחת שנים, אנחנו מקווים שכמה שפחות שנים, אבל עדיין שנים. אז כשאנחנו מוציאים את המכרז, אנחנו בודקים את האיתנות הפיננסית ואת היכולת של אותו יזם לאותו רגע נתון. וזה מה שחשוב. בסופו של דבר,
אתם תבחרו, בעלי הדירות יבחרו את היזם שייתן את ההצעה הטובה ביותר במכרז. אתם תבחרו אותו, זה כמובן, אני מתאר את זה עכשיו ב-10-15 שניות, כי אין לנו פה את כל הערב, אבל זה תהליך ארוך, זה תהליך מאוד מאוד סדור, שבו אנחנו מקדמים את המכרז. לאחר מכן נבחר יזם, מוציאים היתר בנייה, יוצאים לביצוע ואכלוס. שבעת הצעדים האלה שכרגע תיארתי בדקה, לא ייקחו דקה, ייקחו כמה שנים, בסדר? אבל עדיין זה תהליך, וזה תהליך טוב ותהליך חיובי, ואנחנו עובדים בו הרבה מאוד שנים. היתרונות שאנחנו רואים, דבר ראשון, סיכויי תכנות. סטטיסטיקה שאנחנו עשינו לפרויקטים, אנחנו מצליחים לממש יותר פרויקטים באמצעות המודל. ככה אנחנו חושבים וככה אנחנו רואים את זה עובד בשוק. נושא של לא אוהבים לדבר עליו, אבל נזכיר אותו טיפה. נושא של סחטנות. הרי אתם יודעים ששמעתי את מהנדס העיר הרצליה בבוקר. הוא אמר, אני חושב שזה הרצליה. הוא אמר שפרויקט, דיירים באים לעירייה ואומרים, אנחנו מטפלים בפרויקט כבר 5 שנים. הוא אמר, 4.5 שנים מתוך זה כנראה מחלוקות בין הדיירים. חצי שנה באמת מנסים לקדם את הפרויקט. אז נושא של סחטנות באמצעות המודל שלנו, בגלל שאנחנו מקדמים את הפרויקט מטעם בעלי דירות, אנחנו מצליחים למזער כמעט לאפס את הנושא של הדייר הזה רוצה קצת יותר וזה רוצה קצת יותר. הנושא של אחידות ושקיפות זה אחד הדברים החשובים ביותר שיש. אנחנו יודעים בוודאות, זה לא השערה, שאנחנו מצליחים לייצר את התמורה הגבוהה ביותר עבורכם, עבור בעלי הדירות. וזה אנחנו עושים באמצעות המכרז. המכרז מטרתו היא למקסם את התמורה שלכם, אם זה במטרים, אם זה במפרט טכני, אם זה בשכר דירה, בכל דרך כזו או אחרת. המטרה זה למקסם את התמורה שלכם, ואנחנו מצליחים לעשות את זה. אנחנו אחרי 7 מכרזים בשנים האחרונות, כולם הצליחו, וכולם בסופו של דבר נסגרו מעל התמורה שיצאנו במכרז. נושא של טיפול באוכלוסיות מיוחדות, זה נושא שקרוב מאוד לליבנו. הרבה מאוד מבעלי הדירות הם אנשים מבוגרים, אנשים שצריכים טיפול מיוחד, ובגלל שהפרויקט מקודם על ידי, למעשה על ידכם, אז יש לנו טיפול מאוד מאוד מיוחד בנושא של אוכלוסיות מיוחדות. כמה סוגיות מפתח שאנחנו רואים אותם כסוגיות מפתח בעסקה הזאת. מן הסתם הרבה מפה נראה לכם מאוד מאוד טריוויאלי, וזה אמון ואינטרסים, רשויות. הרשות מאוד אוהבת שהפרויקט מקודם על ידי בעלי דירות ולא על ידי יזם. אנחנו מקבלים בדרך כלל דלת פתוחה בחלק מאוד מאוד גדול מהרשויות שאנחנו באים איתכם. כמו שאתם יכולים לראות פה, אנחנו באים עם בעלי הדירות שלנו לוועדות התכנון, זה ועדת תכנון מהרצליה, ועדה מקומית. אנחנו עושים ישיבות מקצועיות עם בעלי הדירות, אחת לחודש, אחת לחודשיים, תלוי במהירות שבה הפרויקט מתקדם. זה במשרדי כנען שנב אדריכלים, אחד מהאדריכלים שאנחנו עובדים איתם. זה ערב מאוד מאוד מרגש של בחירת דירה. אנחנו לא נעבור עכשיו על כל ההסכם המשפטי של ה-30 עמודים, אבל אצלנו בעלי דירות בוחרים דירות. אתם בוחרים את דירתכם. עכשיו, זה יישמע מאוד מוזר, כי השכן הזה רוצה, והשכן הזה רוצה בדיוק את אותה דירה. אז יש דרך מאוד ברורה לקבוע את סדר הבחירה. קצת פרויקטים לדוגמה, ונעבור על זה מהר, כי יש עוד 5 דקות, פה הבחור מסמן. רימוני תידר, פרויקט של 192 יחידות דיור. אנחנו מייצגים פה 48 משפחות. למעשה, תרים מהתנור, אתמול, נכנסה הדיירת הראשונה שלנו, קיבלה את הדירה שלה, והפרויקט הזה נמסר כבר לבעלי הדירות. מתחם הצנחנים בנווה שרת בתל אביב, אנחנו מייצגים פה 128 משפחות, יש פה 370 יחידות דיור עם טאבה בתוקף, טאבה מאושרת שהצלחנו לאשר ב-18 חודשים. הפרויקט הזה כבר יצא למכרז, עוד חודשיים ייבחר פה יזם. מתחם אליט ברמת גן, היזם שזכה פה זה קבוצת ים סוף של אלי פפושדו. הדיירים, בעלי הדירות שלנו קיבלו כבר 85, קיבלו הודעת פינוי, הפרויקט יוצא לביצוע עוד חודשיים.
אנחנו עובדים גם בדרום העיר בתל אביב, זה מתחם ארבר בשכונת נווה אופר, עוד מתחמים נוספים בבת ים, פרויקט של 500 יחידות דיור. רמב"ם בהרצליה, היזם שזכה במכרז הזה נמצא פה בחוץ, חברת SGS, חברה מצוינת, זכתה במכרז שלנו ברחוב רמב"ם בהרצליה. תודה רבה, נקרין לכם איזשהו סרטון קצר, אנחנו נמצאים בחוץ לשאלות. תודה.